מישהו בפעם אליי, מאוד רצה לעשות קעקוע. אמר לי, הרב, אני מאוד רוצה לעשות קעקוע. מה אכפת לי הקדוש ברוך הוא אם אני אעשה או לא אעשה? אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה לו אם אתה תעשה או לא תעשה, אם תשמור שבת או לא תשמור, אם תשמור את הברית או לא תשמור. הוא נשאר הוא. אלא מה? אבל לך זה משנה. אתה צריך להיות צייתן וחייל, הוא העמיד חוקים, הוא מצפה שתעמוד בחוקים לטובתך, למען חייך. מזל, הצלחה, ישועות, נחמות, אריכות ימים, זקנה טובה, נחת, ואני לא מדבר כבר על העולם הבא. בשבילך, אתה תציית לחוקים, יהיה לך טוב. אתה החלטת ללכת בשרירות לבך, לחפור לך בורות נשברים, תעשה מה שאתה רוצה. לא, זה לא ישנה, אבל לך זה ישנה. הצרה תבוא עליך. מי צריך את זה? אתה סוגר את העיניים, פותח כבר בן 20, סוגר את העיניים, פותח כבר בן 40, סוגר את העיניים, פותח כבר בן 60. הכל רץ. אז לא שווה, אומר הזוהר, לעשות רצון השם יתברך וללכת בעולם הזה עם השם. אתה מקבל טוב. אל תחשוב שאתה תרוויח מזה שאתה תגנוב, שאתה תרמש, שאתה תדבר לשון הרע.